בקיץ טוב. כתבה וקי זקן. בקיץ טוב זורח, בקיץ על המצח. קיץ בא לחוף הים, החוף עומה אדם. שעת הסירה בין הגלים, והגלים לה צוחקים, והדגים מדגדגים. שחפים חגים וצוללים, ושוב לשמש הם עולים. בשעת הסירה בין הגלים, והגלים מתגלגלים. בקיץ טוב אל ים ומאדם. קיץ בא אל חוף הים.